שלום לכולן ושלום לכולם וברוכות הבאים וברוכים הבאים לתוכנית של העם מבתוך העם למען העם ללא צנזורה, והיום האורחת שלנו היא דבי לבית משפחת פישר. שלום לך, איך שאת רוצה שנקרא לך, דבי או משפחת פישר, ברוכה הבאה לתוכנית. אני לא רוצה להגיד משהו שיפגע בזכויות שלך כאדם חופשי חס וחלילה, אז אני מעדיף לא לקחת סיכון. אדם שחזר לאדמה. כן, איך זה באדמה? סבבה, זה חזרה לטרה אוסטרליס. מה זה אומר? טרה זה כמו מדרה טרה, זה כאילו עם האדמה, האדמה האוסטרלית. לא, זה המקור, המקור של אוסטרליה זה טרה אוסטרליס. עכשיו מה רע בישראל? למה אוסטרליה דווקא מכל המדינות בעולם? אוסטרליה היא תאגיד. אז עדיף לגור שם, הבנתי. בישראל זה לא. זה היה Commonwealth of Australia, כאשר הפכו את זה לאותיות דפוס והעבירו את זה אחרי זה אוסטרליה, חשבו שזה יהיה יותר יפה. אז בעצם ישבת בארץ במשך שנים, אמרת וואלק, אני רוצה לעבור למקום שהוא תאגיד. ואז אמרת, איפה אני אעבור? חיפשת בספר טלפון, ראית אוסטרליה, אמרת אני עוברת לשם. לא, הייתי בארץ, קודם כל נולדתי באוסטרליה. בגיל 3 עליתי ארצה, בוא נגיד הייתי פלוס מינוס 48-50 שנה בארץ? עברתי, כן, ועשיתי, ובגיל כאילו לפני 13 שנה החלטתי שמיציתי את עצמי וחזרתי לו, כאילו הגעתי לאוסטרליה כדי להיות ליד אמי הייתה כאן. החלטתי שלעת זקנה אני רוצה להיות ליד אמא שלי. מעולה, סבבה. הילדים גדלו ו... יפה מאוד, אז את גרה באוסטרליה, סבבה, אין בעיה עם זה. אז מה הסיפור של האיש הקש ושל התאגידים והתרמית התעודת זהות, ואיך את משתלבת בכל הסיפור הזה? התחלת ללמוד את זה לפני חודש, לפני שבוע? הייתי בכל הקבוצות, תשמע, ב-2020, כמו שכולנו, במיוחד באוסטרליה, סגרו אותנו המון, המון בבית, אפשר להגיד כמעט שנתיים, אבל אני לא בדיוק הייתי מאלה שהקשבתי לנהלים, ואחרי כמה חודשיים, שלושה שראיתי את הטלוויזיה, הבנתי שהכל, אמרתי, לא הגיוני מה שהם אומרים לגבי הנושא של מגפה, הכל נראה לי שקרים, חיביתי את הטלוויזיה כי לא יכולתי לסבול את השקרים. ואז התחלתי, היה את הקטע של קבוצות, ובעצם נוכחתי לדעת שלאט לאט התברר לי שחוץ מהתרמית של המגפה, יש הרבה דברים שבעצם הכל תרמית אחת גדולה כל החיים שלנו. יום אחד קיבלתי מין מס הודעה כזאת מרואי חשבון לגבי נושא של השם, לא הבנתי מה מדובר, לא כלום, התחלתי לחפור. ולאט לאט הבנתי שגם בארץ התחברתי לקבוצות שהתחילו להתעניין בזה, קראו להם אדם החי, מכירים את כולם, כולם אני מכירה. וניסיתי כמובן בכל הדרכים למצוא את המענה, שהייתי מסתכלת על תעודת לידה, לא הייתי מבינה מה הם רוצים, מה לא בסדר בתעודת לידה, נראה בסדר גמור, השם שלי. הבעיה היא שאנחנו היינו בטוחים שהשם שלנו הוא כמו שהכתיבו לנו, וכמו שהכתיבו בכל דבר. אבל מה שהם עשו, שכאן אני קופץ לקטע של הודעת לידת החי. מה שהם עשו ברגע שנכנסים לבית חולים, מבקשים מהאימא למלא פרטים. בפרטים האלה יש גם את החתימה של הרופא, הרופא חותם, שהוא מאשר שיש ילוד, שוקל כך וכך, בריא, חי, והאימא מאשרת, והיא המודיע גם, כנראה למשרד היא או בעלה או לא משנה מי, מודיעים שהנה יש עסקה חדשה, יש ילוד חדש, ודורשים להעביר את זה למשרד הפנים.
אבל בוא נגיד ככה, לפני שאנחנו קופצים, מדינת ישראל הוקמה על קטע של תאגיד. מה זאת אומרת? נעשתה עסקה, רוטשילד ברפור העבירו איזה טיוטה, אמרו אוקיי בוא נעביר את היהודים לקרקע מהגטאות, נעביר אותם לקרקע שיחשבו שהם חופשיים. עשו עסקה ל-99 שנה. העסקה הזאת הסתיימה ב-23, שנת 23. לאורך השנים חונכנו בכל מצב, בכל צורה, אם זה בבתי ספר, לפי דיני מסחר, לפי חוקי הים, חוקי האדמירל. היום אני לא יודעת אם כבר יש את הרוב חוק צבאי, כי הם דואגים להכניס את החיילים שלנו לכלא וכל מיני סיפורים, שזה בכלל. אבל ברגע שזה תאגיד, אז גם ברגע שהאימא הולכת לרשום במשרד הפנים, הם יוצרים תעודה בלי שאתה מרגיש ואתה מבין, מבחינת, זה נראה לך הדבר טבעי, תעודה שיש לך, סיימת לימודים, רשום לך תעודה, בדיוק כמו שאני סיימתי במשרד העבודה, סיימתי לימודים, יש לי תעודה, מוגדר כל הפרטים, כל השמות, אותו דבר עשו עם השם, השם שיצרו בעצם בשם, בשם שלך יצרו פיקציה. למה? כי השם שהאימא רשמה, בוא נאמר כשאתה לוקח את, ואתה כותב, אתה כותב מכתב, איך אתה רושם את זה? אותיות דפוס אתה מתחיל לכתוב את כל המכתב? כשאתה עושה את זה? לא, אתה אוטומטית רושם באותיות כתב. מה שהם עשו, הם בהודעת לידת החי רשום את השם של הילוד, נניח משה, ואז מצרפים לבית משפחת, יכולים לרשום נגיד כי האמא כבר היא סידרו אותה ככותרת, אז אפשר לרשום לבית משפחת פישר נגיד, ומה שהם עושים במשרד הפנים, הם עושים ג'וינדר, הם כבר רושמים משה פישר, הם כבר מסדרים את זה בצורה כזאת שבכל מקום אתה מופיע משה פישר. הם לא, התעודת לידה היא לא הוכחה שזה אתה, הם אומרים, הם צריכים ליצור תעודת זהות. בתעודת זהות הם כבר נוקבים ורושמים את הפרטים לפי תעודת מסחר. ולכן יש לכל דבר משמעות. כדי לבדוק את הדברים, כי אני לא אכנס כל פרט, לבדוק את הדברים יש מילון מאות, שזה דיני מסחר, שם השוק ההון והבורסה, כל המונחים שאתם רוצים, שם אתם יכולים לבדוק, למשל ספח, מה המשמעות של ספח, ספח שמוסיפים את הילדים, זה עוד עסקה שבתוך, כמו ג'וינדר שמחברים ביחד לחבילה, גם הנושא הזה שרשום, השם הפרטי, כשאתה הופך את זה לאנגלית, the name, the private, the name. זאת אומרת, הפכו את זה לכותרת. זה לא התעודה המקורית שרשמו בבית חולים, שהם אמורים להעתיק את זה בעצם. וכאן גם יש את כל הנושא הזה שלמעלה, מדינת ישראל, State of Israel, בדרך כלל רשום, באותיות דפוס. ישראל רשומה State of Israel, צריך להיות עוד דפוס אחת גדולה, אותיות קטנות. מצד שני, אז מה זה אומר אם זה בדפוס? מה? אז מה אם זה כתוב בדפוס? את מדברת כאילו את משערת שאנחנו יודעים מה ההבדל. ההבדל שאותיות, כל דבר שרשום, השם הפרטי, קודם כל גם כן שם של ממשלה, היה צריך להיות מההתחלה רשום לך, State of Israel, במקומות שאתה תראה את האורגינל, זה אות דפוס גדולה ואותיות קטנות באנגלית. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות,
תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך דקה וחצי על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה שלח אתכם. אוקיי. מה שהם עשו, כשהם, נגיד, הדרכון שלך מופיע הכל באותיות דפוס. זה מסחרי. זה שם מסחרי, זה שם תאגיד. אוקיי. זה לא... נכון. עכשיו אסור להתתמש... אם אני רושם חברה בעם, רשמתי הרבה חברות בעם בחיים שלי, כולי נכון. באמריקה, LLC ו-LTD, הכל רשום בקפיטל, נכון, באותיות גדולות. בדיוק. נכון, עכשיו אם כותבים עכשיו, לבן אדם, אז אם זה בן אדם, בן אדם נגיד לפני 400 שנה, אם הוא חתם לא את אדם, עם אם דיור. אם זה איש ואישה, כן. חייב להיות רשום השם שלך נכון. אתה לא יכול לצרף אותו, גם אם אתה מצרף אותו, למשל הם קוראים, שולחים לי מכתב נגיד בארץ, גברת פישר דבי, נכון? אני לא נולדתי גברת, אני לא נולדתי מרת. ואני לא נולדתי ב-all capital letters. אם מי רשמה בכתב יד, גם אני בבית חולים את הבת שלי, כתב יד, הכל אותיות בכתב יד, וגם רשום בשחרור, שהם נותנים לי איתה כבר את המספר של משרד הפנים, אז בשחרור זה כמו שמשחררים סחורה, הם חותמים, וקבלה, הם נותנים לי קבלה, כאילו מסרתי להם עכשיו סחורה עם מספר של רישום במשרד הפנים, אבל רשום את השם של הילדה, נגיד יפה, לבית משפחת, וכתוב בכתב יד, לא באותיות דפוס. אותיות דפוס זה גלוסה, זה דוג לטן, זו מרמה, דקדוקית. Okay. רק התבלבלתי עכשיו שאמרת ש... את שומעת אותי בכלל דרך אגב? את שומעת? נראה לי שיש בעיה עם הסאונד. אז לא הבנתי רק את הקטע האחרון שאמרת שכתבת בכתב יד או כתבו בכתב יד קטן. את מה? לא, שאתה בבית חולים ואתה רושם את השם מיכאל, אתה בכתב יד. עכשיו מה זה רושם את השם? שבא סיבוב רופאים, אומר לי, איך קוראים לך, תרשום את השם על פתקים שהם עושים הגרלה, את לא ברורה בכלל. בבית חולים אתה ממלא את הדוקיומנט. איזה? כשהייתי, אני מדברת איתך על 1990, אוקיי? אז שאישה יולדת ילד, אני מנחש, כי את לא אומרת, אז אני מנחש שאת רצית להגיד, או תיארת לעצמי שאנחנו לבד משלימים את החצר, נראה אם אני צודק, שאישה באה ללדת, היא באה לבית חולים, ונותנים לה למלא טופס, וכנראה שבטופס רשום השם שלך, אני לא יודע, את לא אומרת בעצמך, אז אני צריך לנחש מה את רוצה להגיד. אתה נכנס, כשהאימא יולדת, נותנים לה למלא טופס, כאשר יש פרטים גם של הרופא, אז הטופס שהיא ממלא הוא בכתב יד. ושם היא ממלא את הפרטים של הרופא? היא כותבת את שם הרופא בטופס? לא, יש טופס, הודעת לידת החי, זה הודעה שהרופא מצהיר על משקל התינוק, סוג לידה, כל הפרטים של הילוד, אוקיי?
ומצד שני יש את האימא שרושמת בכתב יד את השם שלה, וכתוב לבית משפחת כך וכך. זאת אומרת, השם של הילוד זה מה השם... מה זה רשום שם? איך זה נרשם שם? מי רשם את זה שם? היא רושמת במסמך שהיא ממלאת. אז את רוצה להגיד שאם יש אישה שקוראים לה יפה לוי, כשנותנים לה את המסמך הזה, היא לא תרשום יפה לוי, היא תכתוב יפה למשפחת לוי. לא, מאיפה היא יודעת היא לעשות לא, את זה בכלל? לא, היא לא נולדה. על הילוד אנחנו מדברים. לא הבנתי כלום, לא משנה, אני אף פעם לא הבנתי את זה, אז זה לא העניין. אז לא, מה לא, הדרך לא, לצאת לא, מהכבלים? אתה, היא מגיעה בהיריון, היא יולדת. היא כן. צריכה לרשום את שם הילד. אוקיי. הילד, היא רושמת אותו באותיות כתב. היא רושמת על מסמך את הילד, נותנת בשביל שיעבירו את זה למשרד הפנים. אוקיי. היום אנחנו לא מדברים, היום זה דיגיטלי, זה קטסטרופה, היא כבר עושה קונטרקט, חוזה, מכירה של הילד. היום היא לא יודעת על מה היא חותמת. אוקיי, אז מה הדרך לצאת מהכבלים שעשו לנו? קודם כל, מהם הכבלים ואיך יוצאים מהם? הדרך לצאת מהכבלים זה לחזור לסטטוס האישי והפוליטי. מה זה אומר? כמו שהיא רשמה משה בכתב יד לבית משפחת כהן, באותו זמן, באותו רגע שהם העבירו אותו כדוקטור, מיסטר, סמל, או מה שאתה רוצה הם קוראים לו, הם קוראים זה כותרת. הם הפכו אותו לכותרת תאגיד. עכשיו, הוא צריך לחזור חזרה, צריך להחזיר אותם חזרה למה שהם היו המקור. לכן צריך את הודעת לידת החי. בהודעת לידת החי, מה שאני אמרתי על הרופא, הרופא מוכיח, יש הוכחה שהוא חי, הוא נושם, הוא נולד, בריא. מה שהם עושים, את הדוקיומנט הזה שמים בארכיב או לוותיקן, ומביאים לך את הדוקיומנט שלהם. טוב. Okay. וזה מה אומר? ולמה זה משנה לי בכלל? מה זה הבעיה אומר עם זה? הדוקיומנט שלך הפך להיות לתעודה, הם גם הם מסגרים את זה יפה. הופך לתעודה מסחרית. אוקיי. אז אני בכלל מוצר מסחרי. סבבה, מה אכפת לי? מה זה מפריע לי? אוקיי. דיני מסחר, אין לך, בגלל זה אתה צריך עורך דין. אין לך, אתה תמיד צריך מישהו שייצג אותך, אתה לא יכול לדבר, אתה נחשב מת, לא קיים. אתה סחורה. אוקיי? והעורך דין לא מת? אז לסחורה, אין בעצם, אין גם רכוש, אין כלום. נכון. לא יכול להיות בבעלותי כלום, כי אני לא... ואז אתה מוכרס כעבד. אז פעם היו עבדים שהיית רואה אותם בשלשלות, היום העבדים הם בקונטרקטים, birth certificate. אוקיי. אז סבבה, אז בעצם מה הבעיה בזה שאני מת ומיכל נייר וכל מה שאמרת, שאני לא יכול שיהיה בבעלותי, למרות שאני חושב שהאוטו שלי הוא בבעלותי, ושהבית שלי בבעלותי, ושהאוזניות האלה בבעלותי, אבל זה לא בבעלותי. אז אוקיי, מכיוון שהתאגידים ב-23 הכל הופרה, כאילו נמכרו, הצבא הופרט, הופרט, אמרנו שזה בא מהשורש פרט, פרטי, עבר לידיים פרטיות. הצבא ב-2018 הוא כבר מסחרי. מה זה אומר? כשאתה תאגיד, אתה נכנס לבנק, מסתכלים עליך כתאגיד, או הנה בא משה התאגיד, אנחנו נעשה אותו, אתה צריך להשתמש במילון דיני מסחר, לא במילון של אנשים חיים. זאת אומרת שגם אתה הולך לבית משפט, יש לך איזה תביעה שאתה רוצה להוכיח, אתה בדיני מסחר, שופטים אותך לפי הסכמה, לפי חוזים, לפי הסכמים, לפי תנאים, אין לך, זה לא בית משפט שלנו, בית משפט של האדמה, אין לנו 800 מיליון חוקים, אנחנו עשית, פגעת בי, עשית לי משהו לא בסדר, פשוט מאוד. יש צורך לכן, אנחנו צריכים את הבנקים שלנו, בנקים של האנשים. מה שהם עשו, שהם יצרו את התעודות האלה, הם יצרו בנקים מסחריים.
הם לא יצרו בנקים של אנשים, של אנשים פרטיים, של אנשים שכאילו מתנהלים איתם. תגידי, איזה ערבוב וסלט עשו עם עניין איש הקש? תראה, בהתחלה, כל אחד, כמו שאתה ענית והגבת עכשיו, אני לא מבין מה זה איש הקש. אז יצרו פיקציה, אוקיי? יצרו דמות, שהיא אותה דמות שאתה בטוח שכל מה שמפילים עליך, המיסים וכל ה... כל דבר שדורשים ממך לעשות, כמו בקורונה, זה היה איזשהו עסק פרטי שדרש ממך שיש מגפה נוראית והם הרי למטרות רווח, אז חשוב להם למכור את החיסונים. אז למי הם יכתיבו? לאנשים שלא הבינו ב-illiterate, לאנאלפביתים, שלא הבינו את התרגיל מבחינת ידע של מה שעשו בכל נושא התעודות. אז איך יוצאים מהמטריקס? נכון שאמרו לך חרבות? חרבות לא, צריך את אדומה ואת כחולה. העת השחורה זה למתים. אוקיי, יופי. כן. זהו? אז אני הולך לקנות את כחולה ואת אדומה, וזה נגמר הסיפור? ואתה חייב לראות את סרט המטריקס, ביום שתדע להגיד לי, את ה, תדע את, ה, את ה, מה שמסתתר ואיך יוצאים, יש שם ממש מילה שניים, שרק מי שלמד ויודע את כל הסיפור האמיתי של התרמית, יכול להבין את הסרט הזה. אתה יכול להסתכל על זה, פעמים לא תדע את היציאה. כן. אבל הסרט שחבל על הזמן. טוב, צריך, כל מה שנעשה, שרימו אותנו במשך 75 שנה, אנחנו צריכים לחזור חזרה. זה אומר, שאם היינו, אני אתן לך משהו, כאילו סיפור קצר, אני אנסה קצר, היינו האדם וחווה, כאשר היה לנו את בורא עולם. נתן לנו הכל, היינו חופשיים, לא מיסים, לא משכנתאות, לא שום דבר, היה לנו את כל האדמה שרצינו, כמה שרצינו, בשפע, כל האוצרות. בא אדון הנחש, פיתה, אמר, אני אעשה בשבילכם הכל, אני אתן לכם הכל. אתם לא צריכים לדאוג לשום דבר. הם אמרו, וואו, איזה יופי, הורידו למעלינו נטל, יעשו, לא צריכים כלום, שום דבר. זה היה הוותיקן. הוותיקן, ואז הם עוברים מדרגה, פתאום הוותיקן עם הבורא כאילו, כן? ואז מגיע, אומר הוותיקן, תשמעו, זה קשה לי, אני שם אדמיניסטרטור. כאשר הם עדיין הנושים והחייבים, עוד לא קיים חייבים, הם הנושים. מה עושה אדמיניסטרטור? אומר להם, תשמעו, אתם צריכים לבנות ככה ואתם צריכים ככה, בואו תתקדמו, תחיו על רמה, ניתן לכם כרטיסי אשראי, ניתן לכם משכנתאות, תהיו מאושרים, יהיה לכם הכל, יהיה לכם יחטות, יהיה לכם כל מה שאתם רוצים. מה עושה את התרגיל? הוא מעביר אותם לחייבים, והוא הנושא. אז מי שהיה אדמיניסטרטור שלנו, מיסטר רוטשילד, רוקפלר וכל הרוסיני למיניהם, הם הפכו להיות הנושים. והם שיחקו בנו עם המשכנתאות, השקר, עם כל הדברים. עכשיו, כדי לחזור חזרה למקום אנושים, אתה חייב, יצא אחת, זאת אומרת, אני הוצאתי את עצמי, כן, מהמערכת, שעשיתי את זה בשלבים, בהרבה שלבים, שאני לא אכנס לזה עכשיו, אבל יש ניירת מסודרת להחזיר בחזרה את כל מה שחתמת, כל יפוי הכוח, כל מה שחתמת בכל מקום לאותו תאגיד, וביתרת על הזכויות שלך ונתת לאותו נחש לנהל אותך, אתה לוקח את זה בחזרה. נהדר. וכן. ואתה, בנוסף לזה, אתה נותן הצהרות, זה רשימה שלמה של דברים שאני צריך
אתה נותן הצהרות של של אותם של אותם כל עסק שעשית, או כל אתה מנסה לקחת חזרה אליך בלי שתהיה קשור ורשום בתאגיד. לדוגמה, אוטו שלך רשום בחברה, בתאגיד פרטי, שנותן לך כרטיס, כרטיס שהוא מעקב כאילו, אבל ברגע שאתה עושה, כל דבר שאתה עושה רישיון בתאגיד, הוא לא שייך לך, אתה חושב. לכן מה שעשו לדוגמה בארנונה, פעם היית בעל הבית, בעל הבית, היום הם רושמים המחזיק בנכס, הם אפילו לא אומרים את השם שלך, ואתה כמו, סליחה על הביטוי, הולך משלם. אני המחזיק בנכס? אני לא בעל הבית? Okay. לא זה בלבד. יש חוזה, אין שקיפות, הם לא מראים לך את החוזה. אז איזה תהליך ביצעת באוסטרליה? אז כאן אני חייבת להגיד לך, זה ככה. יש פה מספר דברים שצריך לעשות. זה תעודה שם משוער, הודעת העברת השם, כאילו לקחת את השם שהם יצרו את הפיקציה חזרה, ולהצעיר על השם שקיבלת בלידה. זה דבר אחד. אז ייתכן שהתחתנת, אז יש לך ג'וינדר, אתה צריך, אתה והבעל צריכים לקחת את הדברים האלה חזרה. אם יש ילדים מתחת לגיל 21, גם אותם, כי כל עוד שהם במערכת, הם חשופים להונאות של משרד הרווחה. משרד הרווחה יכול לבוא לקחת, להגיד, אתם מסוממים, אתם לא יודעים לטפל בילדים, לוקחים, שמים אותם כי הם עושים עסק, משרד הרווחה צריך להרוויח, נכון? זה עסק פרטי, לוקח אותם לפנימיות, הם מקבלים, סתם דוגמה, 15,000 שקל לחודש, כאשר עולה להם אולי 1,000 שקל. אותו דבר זה החיילים. כן. החיילים, אותה קטגוריה, לוקחים אותם, הם מתנדבים בתאגיד, הם מתנדבים. מה זה מדינת ישראל? מדינת ישראל היא מקדונלדס. אז הם מתנדבים למקדונלדס. ממתי שמעת שהם עובדים כשכירי חרב? הם שכירי חרב, אסור להם להיות שם. כי כל אחד, עכשיו ברגע שאני אסביר לך גם את הנושא של הבנקים, ברגע שהם רושמים אותך בבנק, הם רושמים אותך כבונד, כאיגרת חוב, ומה שהם עושים, הם מגלגלים את זה בבורסה. בגלל זה יש הרבה בונדים, אם תיכנס לתאגיד מדינת ישראל שרשומה בארצות הברית, תסתכל כמה בונדים כשהתחילה המגפה, כמה התחייבו וכמה העבירו כשנגמר חוזה המדינה, חוזה הסחירות של רוטשילד בשנת 23. צריכים לפנות את האדמה, צריך להחזיר, אני לא יודעת למי לתת מה ההסכם. יכול להיות שהם סיכמו שעכשיו רוקפלר מסדר את העניינים ועושה לו את הנפט ואת הזה. כרגע אין מדינה, אין ממשלה, אין זכות לממשלה הזאת. מי שבחרתם, בחרתם גם לתאגיד, שזה המנהל של התאגיד, כמו שהוא היה מנהל רייטים, או שהוא מנהל של בונדים ושל וסוחר בכספים ומוכר את כל האסטס. פשוט מאוד, מה נשאר? אני שואל את עצמי אם קיבלתי תשובה לגבי מה עשית באוסטרליה. אז אני התנתקתי, מה זה אומר? את כל המסמכים האלה העברתי לאנשים החשובים שצריך להעביר, יש זה מסודר לפי כל דבר, ואני מפרסמת גם בעיתון במשך 3 חודשים, אם יש למישהו התנגדות. ההליך הזה הוא בערך 4 חודשים. זה כמו שסוגרים חברה בעם, צריך גם לכתוב בעיתון, האם למישהו יש איזשהו קובלנה, או איזשהו משהו נגד החברה, עשיתי את זה מלא פעמים, ורק אז אתה יכול לסגור. נכון, בול, בדיוק. בדיוק, אתה צריך להפעיל את הראש, שכל מה שאתה מתנהל כרגע, האנשים הם לא אנשים, הם סחורה, הם תאגידים. כן. אז זה בעצם, תראה, אני אף פעם לא מבין, אני מראיין אנשים על הנושא הזה,
כבר 4.5 שנים, לפני זה 10 שנים התעסקתי בזה, למדתי את זה, הלכתי ראיתי מלא ביוטיוב, ומה שקורה, אני מבין קצת, ואז פתאום שוכח, ואז אני מדבר עם מישהו שכביכול מבין, לא כביכול, שבאמת מבין בזה, אבל אף אחד לא מסוגל להסביר את זה, כולל את דרך אגב, כי זה כל כך מסועף וכל כך מסובך, ובאים וזורקים לך ככה, ואנשים לא מבינים כלום. אתה צריך להתמקד, אתה תופס את זה מהר מאוד. אז אני רק רוצה להגיד, שמה שכן נשאר לי, זה שיש, מבחינה מאוד שורשית, מה שקורה, זה שיש את הגוף בשר ודם, שנולד תינוק, שנולד עגל בחוץ, שנולדת נמלה, בטבע אין שום תהליך טבעי שנעשה בירוקרטית ברגע שיצור חי נולד. חוץ מבני האדם. בני האדם המציאו משהו שברור שהוא לא טבעי, כי הרי אין את זה לסוסים, ואין את זה, לא יודע מה, לאכברים ולחולדות וללוויתנים, אין את זה. רק לבני האדם. עכשיו, מה עשו פה? יש איזה מין קומבינה שהם פותחים משהו שהוא לא הבן אדם הזה. הם יוצרים נייר שכתוב עליו משהו, ומנסים שהבן אדם הזה יחשוב שהוא הנייר. ואז בעצם עובדים עליו, והוא בעצם הבן אדם הזה שהוא חופשי, לוקח על עצמו את השרשראות. הוא כאילו לא רואה שיש פה שרשראות, עבדו עליו, אומרים, יש פה שרשראות, אבל אומרים לו, תראה, זה לא שרשראות, זה גלידה. ואז הוא אומר, אוי, גלידה, אני רוצה את הגלידה. והגלידה הזאת גורמת לו כל הזמן להיות כמו מישהו שהוא מאופנת, ואפשר לעשות לו דברים שהוא לא רוצה שיעשו לו, בגלל שהוא התלהב מהגלידה והסכים להחזיק אותה כל הזמן. עכשיו אתם באים ואומרים, לא, יש דרך לפרק את זה. אז סבבה, ואתם מפרקים את זה. השאלה מה יוצא כתוצאה מזה? האם את יכולה לחיות בישראל מחוץ למטריקס, ולהחזיק אוטו, ולהחזיק בית, ולהחזיק נשק, וכל הדברים שצריך רישיון משלם, את יכולה? אז בוא אני אגיד לך. כמה, מה שיש לי זה משהו שהוא כלל עולמי. שהתחילו עם זה בארצות הברית, עם המקור, שכבר עבדו על זה 40 שנה להגיע לזמן הזה, כדי שזה יוכל לעבוד בכל מדינה. המסמכים האלה, כיוון שארצות הברית היא גם תאגיד בערך 150 שנה, ובריטניה 300 שנה. לכן אתה לא רואה את ההבדלים. וקשה מאוד. שימי לב שאת כל פעם אתם לא עונים לשאלה. שאלתי שאלה שאני מצפה לתשובה, בטח, אני נוהגת, יש לי אוטו, אני עושה זה, לא. מתחילה ללכת לי לאמריקה ולסבך, ואף אחד לא יודע לענות ולהתראיין ולהעביר את המסר. אתה רוצה, אני נוהגת. ואת עוד בסדר, את עוד יחסית בסדר, יש כאלה הרבה יותר מבולבלים ממך, או שמבלבלים ממך. לא, יש לי אוטו, כן. יש לי את הבנקים, אפשר להגיד, חיסלתי. אולי יש לי אחד שכרגע... חיסלתי את הבנקים, זאת אומרת, הלכת, ראית בניין של בנק, ופיצצת אותו וחיסלת את הבנק. חיסלתי, זאת אומרת, אני לא עובד... עם האנשים שבפנים הרגת את כולם ושרפת את הבנק. הבנתי את עצמי ששלוש שנים אני לא אעבוד עם בנקים. אז את לא חיסלת את הבנק, את בעצמך אין לך חשבונות בנק. זה הבדל גדול. אוקיי. ו... אז אין לך חשבון, אז גם אני יכול לסגור את החשבון בנק שלי בבנק הפועלים. מה זה ייתן לי? אני צריך להסתובב עם מזומן. אין מזומן עוד מעט. לא, אין לי לא את כל התוכניות חיסכון, כל הדברים שהיו מסביב, אפילו בורסה. חיסלתי הכל. אוקיי? אני טיפוס של בורסה. אז הכל מזומן אצלך? בכספת? כל קריפטו, הכל היה לי, כאילו קריפטו נשאר. לא קריפטו, ביטקוין. אני בעד. סוף סוף אנחנו מדברים על נושא מעניין. ביטקוין באמת זה פתרון נהדר, כי אתה יכול להחזיק אותו כמה שאתה רוצה, וכן, והוא גם, בלי קשר לזה שהוא עולה בערך שלו, הוא גם מאוד נוח לאנשים חופשיים, כי הוא לא קשור לשום מערכת, ואפילו עכבר יכול לפתוח לעצמו חשבון ביטקוין, אם הוא יודע איך לעשות את זה. זה מערכת הביטקוין, לא תגיד, אתה עכבר? לא, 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 לעכברים אסור. מותר להכל. אפילו תוכנה יכולה לפתוח לעצמה חשבון ביטקוין, אם היא יודעת איך. עכשיו, זה לשמור את זה בארנק הקר. כן. כן, יאללה, בואי נדבר על ביטקוין, יותר מעניין, אז זה כן, אוקיי. אני מ-2017, רגע, יש לי שני דברים. כן. אוקיי, אני מ-2017 שם. אז ובבורסה אני מגיל 22 בבורסה. אוקיי, אז באה לגבי הביטקוין, אז בעצם לקחת את, אז אחד שבא ואומר, רגע, יש בעיה, אם אני אחסל את הבנקים, כמו שאת אומרת, או יותר מדויק, אם אני אסגור את כל החשבונות בנק, אז מה אני אעשה? יש לי עכשיו 500,000 שקל, ובבנק, אם אני אסגור את החשבון, צריך להוציא את הכל במזומן, ויש חוק המזומן, את אומרת, לא,
תחליף את כל ה-500,000 שקל שלך לביטקוין, ותחזיק את זה בשקט, ואף אחד לא ייגע בך. א', אני לא אגיד כזה דבר לגבי ביטקוין. למה? אני לא, כי... מה לא תגיד, עוד פעם, לא תגידי לבן אדם להוציא את ה-500,000 שקל ולהעביר לביטקוין? את לא ממליצה לעשות את זה. הוא יכול להשקיע כסף שאם זה הולך לאיבוד, כן? בוא נגיד ככה. אז הוא הפסיד את ה-50,000 שקל. אז מה עושים עם ה-500,000 שקל שיש לי בבנק, ואת אומרת לי, תסגור את החשבון בנק, מה לעשות עם ה-500,000 שקל? לא ביטקוין, אז מה כן? רק מתכות. אוקיי, גם טוב. זה מצוין, הבנתי, אוקיי. ואז צריך להחזיק, בסדר, מעולה. אז אין לך בנק, אז את לא צריכה בנק, יש לך הכל בזהב, אז אם את צריכה פתאום כסף, אני מתאר לעצמי... זה היה בישראל. אז איך את משלמת, אז את לא צריכה לשלם, אם צריכים לשלם משהו בכרטיס אשראי, את באה לקנות סמלה בחנות, איך את משלמת, את חותכת חתיכה מהזהב ונותנת להם, והם מקבלים את זה? הם אוהבים מזומן. הם אוהבים מזומן. אז את כל פעם הולכת ומוכרת קצת זהב שיהיה לך מזומן, ופשוט קונה הכל במזומן. אתה מוציא את ה-500,000, אתה עושה לך את החישוב כמה אתה צריך מזומנים. אוקיי? עכשיו, וגם אם אתה מרוויח בה, אני הייתי משחקת כל הזמן בקריפטו, הרי זה היה חלק, אני לא עובדת 5 שנים, ממה אני מתפרנסת? חלק הייתי סוחרת בקריפטו. לא מומלץ. זה העבודה שלי. אבל לא הפסקת? כי את עוד מבינה בבורסה מגיל 22, הבנתי, זה סיפור אחר, אוקיי. לא עניין, אתה צריך גם לדעת איך, לנהל את זה. את רוצה להגיד לי שאת עד היום הרווחת על ידי זה שעשית מסחר בקריפטו? יצאת מורווחת? כי זה נדיר מאוד, זה 1 למיליון מרוויח. עדיף לקנות ביטקוין פשוט לחכות, זה הכי יותר טוב. ב-2018, ששיחקתי בכל הזה, והייתי די חדשה עדיין בזה, נכון, הפסדתי, זה לא הפסדתי, נניח ירד 90%, אוקיי? אני אחר כך עשיתי מניפולציות למיניהם, וב-2020, 2020 ו-2021, היה לי עשי, תיקנתי, כי היה לי זמן לשבת לראות כל שנייה. סגרו אותי בבית. כן. אוקיי. לוקדאון. אז תדע לך שהתקופה של הקורונה, זה אני חושבת שעשיתי הכי הרבה בשנים האלה. שלא עבדתי. החלטתי שאני לא עבדתי. אז תגידי, מה לגבי מרמה במילים? את יכולה לתת דוגמה לזה? כן. יש לך נושא של אזרחים, פרט זה individual, citizens, person, אדם, אלה מילים שמשתמשים בתאגיד, ובדרך כלל, והם מדברים אלינו כאילו, כל מסמך שאתה מקבל, כל הקורונה ראיתי שהם מדברים לפרט, הם מדברים לאזרחים, לציבור, צי של בורים, לא כתבו לא איש ולא אישה, גם השבועה, תיקח את השבועה של החבורת החבר'ה שיושבים שם ב-120, גם השבועה שלהם לא מוזכר שום איש ואישה, הם נשבעים למדינת ישראל שהיא תאגיד, לחוקי מה שחוקקו בכנסת או משהו כזה, הכנסת היא דן אנד ברדסטריט, גם כן גוף בנפרד, אז למי בדיוק הם נשבעים? לבוס שלהם? ועכשיו אז זה מרמה אותה... במילים, אוקיי, לא הבנתי כלום, אבל סבבה. לא, יש לא, עוד לא. דוגמה אולי? אולי יותר מובנת הפעם? אתה צריך לה... איפה, תגיד לי, איפה ראית שרשום איש ואישה ששלחו לך מסמך מההוראות של צהל, לא לצאת מהבית. כן, אף אחד לא חתם על זה בכתב ידו וחותמת, שהוא אישית ייקח אחריות והיה ויקרה משהו. כי אתה תאגיד. הם פונים אליך כתאגיד. הבנתי. אז אוקיי. לכן לא אכפת עכשיו. מה חשוב לי היום, זה הנושא שכל המדינות, מספר מדינות עצום, התחבר לתוכנית של העלייה לאדמה עם כל הטפסים האלה, כאשר צריך להחתים אותם,
אצל נוטריון, צריך לעשות רישום, אם אתם רוצים עוד תקים, גם אצל רשמת בבית המשפט, תק נאמן למקור, והגולת הכותרת שיש גם בנק לכל אזרח, אני אומרת, לכל איש ואישה, מגיע כסף. כסף שנגנב מאיתנו דורות, מההורים שלך, מהסבים שלך, באותה מרמה שעשו לנו. הכסף הזה ניתן משפחות, מהצאצאים של סן ג'רמן, שהשאירו את זה למטרה שביום שתהיה בעיה להכחדת האנושות, זו העזרה שאנחנו מקבלים. זה לא קשור לא לנסרה, לא לג'סרה, מה שכולם אמרו שיגיע כסף וזה קרנות השפע או כל הדברים האלה, ממש לא. גם אם תראה, זה גם באותיות גדולות, זה התרמית של CIA, כל מה שקשור במדינת ישראל קשור ל-UN, ל-CIA, למה שאתה רוצה. צריך להוציא את כל השלוחות שלהם מהארץ. טוב. מה דעתך על המלחמה? המלחמה היא יזומה. היא יזומה, היא ראש ממשלת ישראל, יחד עם חיזבאללה, יחד עם חמאס, יחד עם איראן, יחד עם החות'ים. סוף סוף! אני מבין על מה את מדברת. סוף סוף זה קל. כן, סליחה. נו, נו, תמשיכי. כן, אתה יודע למה? כי אתה רגיל, אתה לא מסוגל להקל, אמרו, דרך אגב, אמרו, only one in a million will be able to understand את התרמית שנעשתה לאנשים. אז רגע, אז אני מבין, שאת אומרת שהכל, המלחמה יזומה, ואני אומר, אני מבין מה את אומרת, אז התגובה שלך היא בגלל שאתה לא מבין. אוקיי. בגלל לא שאתה לא מבין, אלא שאתה קשה לך לראות את המניפולציה שבעצם הם משתמשים בך כספר או ככרטיס. טוב, אולי עדיף היה לתת לך להשתים את המשפט. נתחיל מההתחלה, ואני עכשיו לא אומר מילה. מה דעתך על המלחמה? המלחמה? אמרת, אז אני אזכיר לך, אמרת, זה הכל יזום, החיזבאללה, ואיראן, ואז אני מצטער כל כך שעצרתי אותך, אבל הייתי מאוד שמח אם תמשיכי את המשפט. אז יזום על ידי חיזבאללה, ישראל ואיראן, תמשיכי בבקשה. כל הדברים האלה באים מארצות הברית, על ידי אותם אנשים, הם ניקו את השטח בעיראק, באפגניסטן, בלבנון, הם מחסלים את האזרחים, הצבא של רוקפלר, יש לו איזה 500,000, אני יודעת, פרטיים, רוטשילד מכין את הסינים, גם כן יש לו צבא שמכין לתרגילים המשך, שהמטרה הם צריכים, תבין, הבונדים האלה, אתה שווה מיליונים, הם צריכים את התעודת מוות, יש תעודה של לידה, כדי to do in your finance, לעשות סיכום, כשאתה סוגר את התאגיד, צריך לעשות, שווה להם להרוג אותך, שווה לשלוח עזתי ב10,000 שקל להרוג אותך, כי אתה שווה מיליונים, והם חייבים הלוואות על השם שלך שהם שחררו בבורסה. מה יש להבין? אז בעצם זה דילול אוכלוסייה לשם רווח. זאת אומרת, אתה הורג מישהו, הרווחת, מזה שהוא מת. נכון. אוקיי, אז אולי גם אוקראינה אותו סיפור. אוקראינה זה היה שם, יכול להיות. אני לא יודעת איך הבנקים שם עבדו. בישראל זה די ברור, הכל שייך לאותו. זה צריך להיות מונופול, אתה יודע, תחרותי, אבל זה אותה חבורה שהכתיבה ורימתה כל העמלת שורה, עמלת מסמכים, על כל הבולשיט הזה. וגניבה מהציבור, אנחנו היינו צריכים לשלם את מה שהם עשו את הקומבינות מסחר בארצות הברית והם קיבלו כנסות, זה היה בשביל שהאזרחים ישלמו. אז פעם הם עושים את זה על האמריקאים, פעם עושים עלינו. עכשיו במלחמה הזאת, מה עושים? לוקחים הלוואות ענק
כאילו מביאים לך ים תחמושת למלחמה. איזה תחמושת, איזה נעליים, ראית את הפגזים? מאיפה מביאים את זה? מהסיר שבנה איזשהו פלסטיני, בנה איזה דוד שמש שהניחו אותו ואמרו הנה הטיל? לוקחים את הכספים האלה, הם גונבים על ידי זה שאחר כך הם עושים פשיטת רגל, הם פשוט לא הודיעו לכם. הפדרל ריזרב, איזה ריזרב יש לו? לא היה, זה משחק, אין להם שום ריזרב ואין כלום. ארצות הברית פשטה את הרגל, אז איך ישראל? ממי מקבלת כסף מאחד שפשט הרגל? הכל בולשיט, הכל שקרים. וכל אחד בסכנה, כל אחד בסכנה, כל עוד אתם לא, ברגע שאתם יוצאים מהתאגיד, אתם סוגרים להם את האפשרות להמשיך לקחת את ההלוואות על השם שלכם. אז למה צריך 100 אנשים? עכשיו, בנוסף ליציאה מהתאגיד, צריך להקים קבוצות אסמבלי. אני צריכה 100 אנשים שחוזרים לאדמה. יש לנו את הכוח כדי להוציא את הפיראטים. מה זאת אומרת? כל אלה שעובדים בממשלה, הם עובדים עבור אותם פיראטים. אם זה עורכי דין, לא משנה מי, כן? הם עובדים עבור אותו תאגיד. אסור לנו להיכנס לא לבתי משפט, שום דבר, הכל תמחוק. אין כבר מה לעשות, הכל רקוב, הכל לא שלנו. אז אנחנו בסכנה. אנחנו בסכנה גם עם הילדים. לא סתם הביאו, תחשוב, למה הביאו והזריקו... למה לא 94 אנשים? למה לא 103? למה 100 אנשים את צריכה? ומה זאת אומרת אני צריכה? זה יכול להיות, בוא נגיד, זה בערך. 65 גם יכול להיות טוב. זה צריך, כי יש לזה, לאספות אסמבלי, יש שלבים להקמת ממשל עצמי. אנחנו צריכים את המיליציה, אנחנו צריכים הרבה דברים. כדי להקים ממשל עצמי, אנחנו צריכים קבוצות של אנשים שיבינו במה מדובר, ויש הדרכה מסודרת לכל היציאה. שוב, יש לך אפשרות לקבל כל חודש כסף, ואת זה אתה לא הגעת. אז רגע, את, יש לך איזושהי קבוצה, את מלמדת את זה, את... אני לא מלמדת, אני לא? כמו כולם, אני מנסה לעזור. אני בקבוצה, כן, אני בכמה קבוצות, אני פעילה בכמה קבוצות, נכון. אוקיי. אז הקבוצה שאני בחרתי, זה דרך מסוימת, שכאשר היא עובדת עם כל המדינות שנפגעו מאותם תאגידים. אז יש איזה קישור, אם מישהו מהצופים ירצה עוד אינפורמציה, ולהתחבר גם לקבוצה הזאת? לימור, נתתי לה לפני מספר חודשים חומר. אני חושבת שחשוב מאוד, כל אחד מגיע לו כסף, כל חודש. It's a prepaid. זה לא חשבון בנק של התאגידים, של הדיני מסחר. זה חשבון בנק שיהיה בסופו של דבר, כשאנחנו נעיף, אנחנו לא צריכים את הבנקים המסחרים. אז מי שרואה את זה ורוצה לעשות משהו, הוא צריך לנחש מה לעשות, כי זרקת באוויר איזושהי לימור שנתת לה, ואיך לא, זה עוזר לימור, למצופה לא, שרוצה לא, לעשות רגע, משהו. לימור, יש לה את החומר. מי זאת לימור? זה בוא נגיד חיים, לחיים יש. את שרונה אתה הכרת? בטח שהכרת. אוקיי. את אוריאל הכרת? כן. אז יש גם לימור. אוקיי. כולם מקבוצות החי. אני אשאיר לך את הקישור, אפשר ליצור איתי קשר? אז איתך קשר, גם יותר קל. כן. כן, יפה. אז ייצור איתך קשר, הפרטים שלך יופיעו, אז מה עוד? אנחנו רואים פה 100 אנשים, חיילים דיברנו, זה... הפיראטים, תאגיד ישראל, האם תאגיד ישראל פשט את הרגל? אז יאללה, החיילים... עוד. דברי עוד. אתה, קודם כל, החיילים חובה לחזור הביתה, לקחת כל נשק שאפשרי, לחזור הביתה מיד להורים, להגן על המשפחות, על האנשים הקרובים בתוך המדינה, ועם הנשק, כי עוד מעט גם לא יהיה לנו נשק להגן על אנשים בטף. אז זו חובה, כל חייל, אסור לו לשרת בתאגיד שהוא מכריז מלחמות. המדינות, לבנון, האזרחים, לא מעוניינים במלחמה.
מי שרוצה במקיל ומשחק את התפקידים זה חיזבאללה, אומרים לו תזרוק איזשהו פצצה, ישראל אומרת הנה חיזבאללה תקף, אנחנו צריכים להיכנס ללבנון. רבק, אתה יודע מה, אפשר להשתגע, איך יכול להיות כזה דבר? זורקים לכם איזשהו, אני לא יודעת מה. אבל השביעי בטוח היה אמיתי, לא? מה? זה ברור, הם הלכו רצחו. מה זאת אומרת, התצפתניות לא ראו, וזה היה מחדל, ופשוט היה מין פוקס כזה, אחד למיליון, וקרה. מה לעשות? קרה, קורה, דברים רעים קורים, מזל רע, זה מה שנקרא מזל רע, לא? תגיד לי, מה, השתגעת? אתה רציני? לא. הם הלכו, שחטו את החיילים, את הכל, קשרו למוחמד, יאללה, אתה יכול להיכנס, ניתקנו את הכל, מה? את אמרת, אני לא מתווכח. למה שיראה כאילו הם עשו והם יזמו? פתאום הם מאוד חכמים יותר מהישראלים. אבל היה להם את הגו פרו, הם בעצמם צילמו, המחבלים. זה מה שאמרו לי. שיתוף פעולה מלא, ממשלת ישראל היא לא שייכת לעם. ב-23, אדון ביבי רץ לכל האנשים החדשים שלו, ספרד, אנגליה, כל יש, זה פילגרימס. עולי לרגל, עולים לרגל. אוקיי? הם אלה ששולטים בארצות הברית ובישראל ביחד. ישראל היא המקום להלבנת הכספים שלהם על ידי יזום מלחמות, צריכים לעזור לישראל, ביליונים הם העבירו, זה ייפול, בסופו של דבר כל מי שקשור, עכשיו תקשיב טוב, אתה קשור לתוך אותו משרד הפנים, סליחה, רשות האוכלוסין, שסדרה לך יופי של תעודת דרכון, תכף אני אדבר איתך על זה, כל מי שקשור לתוך אותו מערכת, יחויב לשלם לכל חייו עבור הפשיטת רגל. על כל הכספים שהם לקחו והלוו, מתאגיד שפשט הרגל. אוקיי. טוב, אז אני מתכונן, אני אחסוך. אם יש לך דרך מסודרת, אתה צריך קצת ללמוד, קצת להשקיע, להבין את התרמית. אני כבר הרמתי ידיים, אני לעולם לא אבין את זה, כי אני כבר 20 שנה מנסה להבין ולא מבין כלום. ברגע שתקרא את הדוקימנטס ותתחיל קצת, אתה תבין למה אתה צריך את זה. אוקיי. בחייו. רגע, אז מה רצית להגיד עוד על התעודת, אמרתי, ארגנו לך אחלה פספורט, ואני תכף אני אדבר על זה. כן, אז דבר נוסף, לגבי החיילים, יש אפשרות לחיילים מעל גיל 21, יש מסמכים שאפשר הוכחה לצאת מהתאגיד. מה זה אומר? ביום שהם נולדו, הרופא חתם שהוא אישר ילוד חי, משקל, גובה, whatever, כן? עכשיו, כדי להוכיח שאותו אחד הוא לא מה שהצבא קורא לו סמל משה אברהם או סמל משה פרידמן, סמל, כן, הוא פתאום, הוא לא נולד סמל, כדי זה תאגיד סמל. הולכים לרופא, מוצאים תצהיר, הרופא יש לו סמכות מעל השופט. השופט, לא דיברנו, הם בסך הכל פקידים, שעובדים בהנהלת חשבונות או בודקים את המצב של שוק ההון של הבונדים, זה התפקיד שלהם. אז באמת אחלה פספורט ארגנו לי. הבנתי את התשובה, היה חד, ברור, לעניין. אז בוא, אתה צריך ללמוד את הלשון, את הדקדוק. כשיש באנגלית all cap letters, נכון? ורשום בה... בדרכון שלך, State of Israel, אתה תראה שבאות הראשונה, State, היא גדולה מהרגיל, זה אומר, זה פונט, צריך להיות הכל אותו דבר, נכון? אם הם כותבים, זה דבר ראשון, לא רק זה, שזה לא נרשם כמו שצריך, זה נרשם באותיות דפוס, שזה תאגיד, אבל פה, באות הראשונה, בדרכון שלך, מופיע, סטייט גדול יותר, זה פונט יותר גדול מהאותיות דפוס, זה לא מדבר עם המילה, זה שונה, כשאתה לומד את הלשון, אתה צריך ללמוד לשון דקדוק,
באנגלית במיוחד, אז אתה תראה את התרמית ברור, וזה אין קשר. זאת אומרת, נגיד אני מוציאה את הראשון, אז זה state, אז זה אומר במקום את ה-state of Israel, אז אתה מוריד ובלי ה-s of Israel, אז בלי ה-i, כי אותו דבר, הם עשו פונט ענק, וזה כאילו קורא שם אחר. זה לא מדבר, הם לא מתחברים, הם לא מדברים, זה שני ישויות שונות. אי אפשר, זה כמו שני ספינות שונות. אז זה דבר ראשון שזכרת, כן? זה פסול. הדבר הנוסף, כל דבר שאתה מתרגם שם בתעודה מעברית לאנגלית, כשאתה תלמד דיני מסחר, תסתכל. יש שם ISR. ISR, מה זה ISR? ISR זה סמל או זה קוד? ישראל, כאילו זה הקיצור של ישראל. נכון. אבל... אז מה זה? זה קוד או סמל? זה קוד. יפה. אז באנגלית כתוב קוד, state code או קוד, Israeli code או whatever, ובצד השני כתוב סמל המדינה. בעברית. מה, זה טעות? אין לי מושג. אין לי שמץ של מושג. כאילו, למדתי quantum grammar, או איך שתחביר... קומבינטורי, אבל אם אני אלמד, אני יודע. אז יפה. מה עוד אנחנו רוצים להגיד פה? האם אמרת שנלקחו כספים? איזה כספים נלקחו וממי ולמה? כן, זה שדיברתי על הכספים, בעצם כל אדם הם משכו לאורך השנים, לקחו הלוואות. נגיד, איך קיבלת משכנתה? כשאתה הולך לבנק, אתה מבקש מיליון שקל משכנתה, אתה מייצר את הכסף. כי אתה חותם, אתה מביא נכס, אין כספים, אין כספים. זה לחיצת כפתור, אין כסף. הם צריכים להדפיס, נכון? גם אין פיקוח על ההדפסה, זה כספי, זה לא מגובה בשום כלום. עכשיו, למה הם מחכים שאתה טיפול ולא תוכל לשלם, והם משחקים ריביות, מעלים את הריבית על המשכנתא, ועושים בכוונה שלא תוכל לשלם? כי זה אמיתי. הבניין שקנית במיליון שקל אמיתי, הכספים שלהם שווים לנייר טואלט. אוקיי. אז מי שמייצר את הכסף זה על ידי זה שאתה בא לוקח הלוואות. בוא, כך, יש לנו מלא כרטיסים, יש לנו הלוואות פה, יש לנו הלוואות שם. מה זה הבנק? הבנק הם קיוסק למסחרה. זה לא שונה משוק אפור. הם כולם רוצחים עם דיפלומה. אני חושב שזה יותר גרוע אפילו משוק אפור ומזה, כי הם, בשוק האפור לפחות אתה לוקח את זה וקונה איתו את זה. שם הם יוצרים כסף עליך, על זה שאתה חתמת על המסמכי הלוואה, שאתה הגוף הזה יהפוך להיות עבד שיחזיר את הכסף שנוצר על סמך האנרגיה שהוא, העתידית שהוא כגוף של עבד ייצר, יצרו את הכסף שלא היה קיים, ולא ידפיסו שום דבר, שמים לך את זה בתוך החשבון דיגיטלית והוא מופיע, ואז לוקחים, מלווים לך אותו, את הכסף שיצרו על גבך, מלווים לך בריבית, ומחכים שלא תצליח לשלם, כדי שהם ייקחו לך את הדבר, בהנחה שאתה קונה עם זה משהו. ברור, אחרת הם לא ייתנו לך, הם רק ייתנו לך את הכסף, אם תראה להם שאתה רוצה לקנות משהו, אחרת סתם ככה, לא ייתנו לך 7 מיליון שקל, סתם לבזבז על בגדים ועל שטויות, כי אי אפשר לעכל את זה. למילה עיכול של... אז איך את זה אתה מבין? כי אני אומר לך, אני מבין דברים קטנים פה ושם, וגם הבנתי דברים יותר עמוקים פעם, ושכחתי. לא, מיכאל, אתה כבר כמעט, אתה כבר כמעט מחבר את הכל. אולי. נשאר רק את החולה שאתה תסחה בזה, ואני יכולה לתת לך אתרים והכל, ואתה קולט את זה בצ'יק, ואתה מבין שאתה במקום הכי גרוע שיכול להיות. כן, אני הגעתי לשלב שכבר שילמתי למישהו, שבחוץ לארץ שמתעסק בזה, והוא שלח לי את כל הדברים כדי ליצור lifeline statement, משהו כזה, זה כאילו תעודה שבה אני שם את השיער, חותך מהשיער, ושם את טביעת אצבע שלי, ועוד משהו, שזה כאילו הוכחה, שזה הבן אדם הזה, הוא בעצם האדם החי, וזה
מעל כל תעודה אחרת שאולי נוצרה, ולא סיימתי את התהליך, כי צריך לשלוח את זה לעצמך, ולשלוח את זה פה, ולשלוח את זה זרקתי את זה לפח, ותעזבו אותי עם כל השטויות האלה, ואין לי כוח ואין לי זמן לזה. אז שלב ראשוני, הכספים האלה שלקחו על הגב שלי, מגיע לך חזרה, אתה שווה ביליונים, אני לא צוחקת, וזה לכל אלה שהייתי איתם... את קיבלת את הביליונים שאת שבה? אני קיבלתי הרבה, כן. מי, את יכולה להוכיח את זה, להראות, הנה שילמו לי פה, העבירו לי את הכסף וזה? לא עכשיו, אני שואל אם את יכולה. כן. אוקיי, יפה, אז זה מעולה. אני בטוח שיהיה הרבה צופים שירצו ללמוד איך לקבל כסף. אותי זה לא מעניין אישית. מה שקורה, לא, אני אומרת שמה יש לך, זה קשור בהצהרת הסטטוס שלך. אתה מצעיר, ויש מסמכים שמה שאתה צריך להצעיר, הצהרת סטטוס אישי ופוליטי, שאתה חוזר לאדמת ארץ ישראל. דרך אגב, ההצהרה של בן גוריון, לדעתי, כן? הצהרת בן גוריון שהכניסו לו את הדף ברגע האחרון, היה שהוא מכריז בזאת בארץ ישראל על מדינת ישראל. State of, state, state, תעשה גם כן, Black's Law Dictionary, עוד מקומות יש, מרים ובסטר, תמצא את ההגדרה של סטייט. סטייט זה בשביל תאגידים. כן. אז חילו לו בצורה, המקור שלנו זה ארץ ישראל. למרות שמכל מיני וידאו הם שמעתי באחרונה שהם רוצים להפוך את זה לארץ יהודה, שאין לי מושג למה, אני לא אכנס לזה. אבל nation of, state of Judah, אוקיי? עכשיו, ארץ ישראל זה השם שהיה צריך להיות. יופי, נהדר. אז האם יש לך איזשהו... אז אתה חוזר לאדמת ארץ ישראל. אמן. אז האם יש לך איזשהו מסר לסיום שהיית רוצה להעביר לצופות ולצופים? תראה, מכיוון שנעשתה תרמית דקדוקית לאורך ההיסטוריה, וכיוון שבארצות הברית כולם כבר מודעים, יודעים את התרמית שנעשתה בשימוש של סחר באנשים, על ידי ההפיכה של השמות שלהם לדוג לטין, שהם קוראים לזה גלוסה. אני רוצה פשוט לקרוא, תרגמתי את זה לעברית, זה נשמע, אני לא מומחית בעריכת דין, באנגלית זה הרבה יותר, אבל אני אקריא את זה כדי שאנשים ידעו במה מדובר. המסר שלי הוא מאוד חשוב, אז בכל הסיפור הזה שהחיילים יפסיקו, לא ילכו לשום כלום, לשום מלחמה, יחזרו, יהיו איתנו, עם אנשים, עם כולנו, שנבנה מחדש, בלי התאגיד, לא להקשיב לו. אז כאן זה מדובר, הודעה שיפוטית על הונאה והפרה, הכרזה על צו הפסקה מיידית, יש להנפיק הודעה הזאת לכל בתי המשפט בארץ, הפועלים על אדמת ארץ ישראל, לממשלה הפועלת על אדמת ישראל ולכל חברי לשכת עורכי הדין הישראלים, ולכל חברי איגוד עורכי הדין הבינלאומי וחברי הכנסת. הודעה שיפוטית, הונאה והפרה. אוקיי, פה זה דברים שרשום באנגלית, שזה היה, תרגמתי וזה נשמע אחרת. אז גלוסה is American Sign Language, Section 11144 and 11147, the Chicago Manual of Styles. The use of all capital letters to the express a name or other continent. זה אחד, אחר כך יש להסתכל ב-definition of for Black's Law Dictionary, וגם יש גלוסה שזה הלטינית, טקסוס ויסרה, טקסוס, יש את המילון הזה, שזה 11 קוק 34,
כן, טקסט 11 קוק 34, it is poisonous gloss which corrupts the essence of the text. שזה אומר שזה משנה, השימוש אותיות דפוס שניתנו בשמות של האנשים כדי לבטא שם או מהות תוכן אחר. בא מלשון המילה בלטינית, גלוסה, הרעל שמשחית את מהות הטקסט. השימוש בלשון המתוארת לעיל מבטל על ידי הונאה ותרמית כל חוזה, כל הסכם וכל הליך משפטי שנדון באמצעות משרת העבודה בישראל ובמקומות אחרים בעולם, במאה וחצי האחרונים. כל ההליכים האלה המשמשים בצורת טקסט זו בכל שלב בתהליך שלהם, בכל פסקי הדין הנובעים מכך, בטלים ומבוטלים. כל בתי המשפט מכל הסוגים הציבוריים, פרטיים, שיפוטיים, מנהלים, צבאיים, אזרחים ולאומיים, הקיימים בגבולות המדינה, הפועלים על אדמת ארץ ישראל, בכל תפקיד שהוא שנמצאים בארץ ישראל, אנו מודיעים בהודעה פומבית, מצווים להפסיק את השימוש באמנות ההונאה, ובאופן מיידי לבטל כל החלטות הנגעות בשימוש בהם. זאת אומרת, okay. להפסיק. וברגע, דרך אגב, החוק אומר שברגע שהתגלתה התרמית, של במה שהם כאילו עורכי דין מייצגים, תאגידים, סחורות, הם עושים מסע ומתן עם השופטים, עם הפקידים, הם חייבים להפסיק כל פעילות, כי זו הונאה. כן. אוקיי. והדרכות שלך הוא תעודה מסחרית פרקסלן. ברור. אוקיי, אז דבי לבית... דבי לבית משפחת פישר, לא הבנתי כלום, יצאתי יותר מבולבל ממה שהייתי, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה, יום טוב, ביי.